טוב, קודם כל, מיקי, מזל טוב גדול, באמת, לא זוכר מה זה, אם לגבורות 80, אם ל-70, אני לא זוכר מה בעיקר ככה, מה היתרון, מה התכונה הטובה שניתנת בגיל הזה, ואני רוצה לספר לכם, שבעצם מיקי ואני, זה מאוד מעניין, כי בעצם, כמו שאתם יודעים, מיקי עלה מצ'ילה, והם היו שכנים שלנו בשכונת ניות, שבה אנחנו גרנו, וקודם אני חושב הם גרו ברחוב עזה או אחר כך, ואנחנו מאוד התחברנו, בצורה בלתי רגילה, כי בעצם תחשבו על זה שמיקי בא משפה אחרת, אבל אני חושב שמיקי ואני, אנחנו בעצם יצרנו שפה משלנו, שותפות מלאה, זהות מלאה ברציונל, אפילו הייתי אומר בשובבות, ושותפות גם בהומור. אנחנו פיתחנו שפה כזאת של שנינו, ושמבוססת על איזשהו הומור כזה ועל איזשהו רציונל שמאוד מאוד חיבר בינינו, וכמובן המשיך את העניין כשהיינו ביחד בכיתה בנתיב מאיר. ממש אפשר לומר היינו שותפים לפשע. אני זוכר שיותר מפעם אחת כשהזמינו את אבא שלי לשיחה, אז גם האבא של מיקי הגיע, אני זוכר את זה במיוחד. ככה זה קשר בינינו עוד יותר את הזהות המוחלטת, ועד היום כאילו אני יודע שאנחנו ככה חושבים, ויש לנו את אותו היגיון, אותו הומור, אותו ציניות, וזה באמת קשר חזר. עכשיו אם אתם רוצים לשמוע על הביטוי, זה באמת דבר מיוחד, ביטוי חזק לנושא של תקשורת. הרי אנחנו היינו חברים בתקופות, אני חושב שבעצם זה היה כאילו בעיקר תקופות של טלפון חוגה, אוקיי? עכשיו תארו לעצמכם ששנינו נמצאים בצבא, בתקופת הסדיר, באותו הזמן, באותו המקום. מה זה המקום? המקום זה מדבר סיני, כלומר מקום ענק. מיקי משרת שם ביחידת תותחנים, אני ביחידת שריון, ואז כמובן לא היה טלפון סלולרי, ובצבא לא יכולת ככה להשיג קו חיוג כמעט. אז אנחנו יצרנו קשר, מצאנו ערוץ, מצאנו תדר במקמש, במכשיר קשר, מצאנו תדר שהוא היה פנוי, אז שנינו ככה איכשהו תאמנו שאנחנו מכוונים לאותו תדר, והיינו יכולים, ולא רק יכולים, ובעצם היינו בקשר דרך התדר הזה כמה פעמים, וזה היה באמת ככה קטע שפשוט מלמד על הקשר תרתי משמע. אז הוא מלמד ככה על הכל, גם על כל הניואנסים, וזהו, זה באמת הכיף של החברות. איך אומרים, הרבה למדתי מרבותיי וזה, מתלמידי יותר מכולם, אז אני הייתי אומר מחברי מיקי יותר מכולם, ובאמת שיהיה מזל טוב והרבה ככה המשך של בריאות ונחת מכל מה שקורה במשפחה, ונהיה בקשר, נמשיך להיות בקשר, לא צריך תדר מיוחד אפילו. שבת שלום.